אנחנו על הדמבו המעופף. שלום! יובל, תעשי שלום! יובל! מעופף, תחזיקי. איזה יופי, אופיר, תראי את הפארק. תראי את הפארק, תראי פה, איזה יפה. צ'יז! תסתכלי על המצלמה. יופי! אופיר! למעלה, לכוון! יופי! מצוין יובל! איזה כיף! יצאנו לדרך, והכיסאות המסתובבים. שלא נתנגש בכוס אחרת. זה מדהים. יובל, לאן? לאן יובל? איזה סחרחורת. לא, איזה מתקן מדליק. עוד מעט אנחנו עולים למתקן. אולי תחפשו משהו שקשור לישראל. זה אנגליה. תסתכלו, אנחנו עוברים בשער. איזה מדהים. הנה, מגדל אייפל. הולנד. תחנות הרוח של הולנד. וואו, איזה מדהים.
ערב. מצרים. הנה ישראל, הנה ישראל. קטן מאוד, תקשיבו, זה עולם קטן מאוד, העולם קטן. ראיתם את ישראל? איזה יופי, וואו, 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 תראו כאן, יובל, תסתכלי. שמחליקים על הקרח. הוליווד, US. הוליווד. וואו, תראו לאן אנחנו מגיעים. וואו. איזה יופי, איזה יופי. תראו את הגלגל הענק. תראו את הגלגל הענק. מטורף, מטורף. יאו, יאו, יאו. הנה הסיפור של שלגיה. עמי ותמי. כן, הבית שעשוי מסוכריות עם המחשפה, אתם זוכרות? וואו, זה בת הים. איזה יופי, השירה של הסרנדות. איזה יופי. מדהים. וואו, איזה יופי, איזה השקעה. תסתכלו עליי רגע. פטר והזאב. איזה מענה. יפה מאוד. וואו. וואו, תראו לאן אנחנו נכנסים. יואו, יובל. המערה של אלאדין. איזה יופי. איזה כיף, סיימנו. אלייך! יופי! מהממת! איזה יופי! יופי, יובל, מצוין! תמשיכי! יופי! מעולה! כל הכבוד! תמשיכי, תחזיקי את ההגה! תחזיקי! יופי! אלייך! תעזרי לי! יופי! אליי! יופי! הופה! יופי! וואי, איזה יופי! איזה יופי! ואליי, תעזרי לי, אליי! יופי, עוד! יופי! מהממת, איך את נוהגת מהמם? אליי!
אלייך. יפה מאוד. יפה. איפה אימא ויובל? אה, הנה הם.